מה זאת אומרת אחרי העבודות שלי? אחרי מה לעבוד? הבן אדם בטוח בבוקר שהוא הולך לעבוד, אתה לא הולך לעבוד, בבוקר אתה הולך לחפר על העבודות שלך. מה זאת אומרת? אתה פושע, עשית פשעים, עכשיו צריך לתת לך עונש, מה נעשה לשלוח אותו לעבוד? אני עשיתי את זה אבל לעצמי. אתה עובד רק את הפושע, אם היית צדיק לא היית עובד בכלל. עכשיו, מה זה אומר לא עובד בכלל? אתה עובד, אבל לא חובש. רגע, מה זה אומר לא עובד בכלל? גם לאכול זה נקרא לעבוד. למה בן אדם צריך לאכול כל כמה שעות? הוא פושע. הוא רואה איך נעניש אותו, כל כמה שעות הוא צריך לאכול. זה דרגה אבל... להתעלל בו, כל כמה שעות. יהיה לו טוב, יהיה לו רע, יהיה לו טוב, יהיה לו רע, הוא פושע. אבל אם היית צדיק אמיתי, לא היית אוכל, לא היית שותה, לא היית שום דבר לא עושה. מה אתה עכשיו? אתה אומר איך זה יכול להיות? שתי צדיק אמיתי, תבין איך זה יכול להיות. בינתיים תדע שאתה פושע. טוב, בואי נמשיך יד, תקראי עוד איזה. ויש להבין. תקרא, תקרא, תתרכז. עמוד 44. אתה יש לך עותק שלך, תקראי אותו. ויש להבין, כי הספר של הספר הזה... הוא כולו שכל אחד ויחיד, והוא כולו נובע מכולו ותלוי בכולו. תסבירי. נו, מי רוצה להסביר? תמשיכי עד סוף הפסקה, לא? וכל רעיון שיש בספר הוא גם הסבר של כל שאר הרעיונות שיש בספר. אבל? אבל גם כל שאר הרעיונות שיש בספר מסבירים אותו, כי כל שכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. בכל הקדמות הם ספר אחד, וכולם הקדמות הם ספר אחד, שהוא מחוץ לעבור. יפה. נו, מי מסביר? אתה קראת את הטקסט, תסביר. לא, אני לא קראת. אז תקרא עכשיו, ויש להבין. אז מה, איך ללמוד את הספר? מה דרך הלימוד הנכונה? שיש רק ספר אחד. אז קודם כל זה אומר לך, קודם כל צריך להבין, הספר של הספר הזה, הוא כולו ספר אחד ויחיד. למרות שיש בספר הזה הרבה עמודים, ובכל עמוד יש הרבה פסקאות, בסוף זה שכל אחד ויחיד. שזה הכוונה היא שזה אותו עיקרון שמלובש בהרבה צורות? ברור, נכון, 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 שהוא נמצא מחוץ לספר. אתה בסוף צריך להבין את מה שלא כתוב פה. נכון, זאת אומרת שהספר... את מה שלא, מה שלא כתוב פה, את מה שלא כתוב בשום מקום. זאת אומרת שהספר... מה שאי אפשר לחשוב עליו. כלומר שהספר הוא לבוש של העיקרון הזה? שגם הספר הזה אז... כן, ברור שהספר הזה הוא לבוש, זה תמיד לבוש. טוב, טוב. לא, אז קודם כל שנייה, נכון. אבל שים לב, הוא כולו נובע מכולו ותלוי בכולו. זאת אומרת, כל פרק בספר, כל שכל, כל רעיון, הוא גם תלוי בכל שאר הרעיונות. זאת אומרת, אם אומרים, תוכיח שמי שאמר שמה שכתוב פה זה נכון, עכשיו תקרא את כל שאר הפרקים, הם יסבירו לך שמה שכתוב פה זה נכון. אבל בנוסף לזה, הוא גם תלוי בכולו. זאת אומרת, כאילו כל שכל... הנכונות שלו תלויה בכל השאר, אבל היא גם נובעת מכל השאר. כאילו, אם זה לא היה נכון, שום דבר לא היה נכון. אבל בגלל שזה נכון, לכן כל שאר הדברים נכונים. כאילו, יש כל דבר, הוא בעצם גם הבסיס של כל הדברים, והוא גם התוצאה של כל הדברים. זאת אומרת, כל הפרקים בספר, מה הפרק הכי חשוב בספר? כל פרק. כל מילה. כן, אבל כל שכל הוא גם ההסבר של כל הפרקים, וגם כל הפרקים מסבירים אותו. אתם מה? מה הכוונה לשכל? הבנה? הבנה, כן. נגיד לדוגמה, יש פרק שמסביר... כך בעצם יש לך חמש דברים יש להתנות? לא, לא, זה ייתן לך את החמישה דברים. זה יאפיר בסוף שכל אחד. אתה רוצה את החמישה דברים? רוצה, רוצה? הנה, יש פה. תקשיב, יש אלוהים מסתכל על העולם בפרספקטיבה שונה. זה ייתן לך שכל אחד שממילא תסתכל בחמש צורות שונות. זה בסוף זה צורה אחת. אבל אם יהיה לך את ההקדמות שפה, זה הביא אותך לחמישה הדברים שהם כתובים פה בצורות שלנו. תן לך דוגמה, יש פה נגיד פרק על נגיד התחדשות, על התאבדות, על כל מיני נושאים. עכשיו, אם את רוצה להבין, עכשיו, איזה פרק הכי חשוב? כל פרק הכי חשוב. אבל אם את רוצה להבין, את חייבת להבין את כל השאר. כדי להבין משהו אחד, את חייבת להבין את כל שאר הפרקים. אז אתה מציע לקרוא אותו בסדר... לא, עוד לא אמרנו איך אני מציע. בעיקרון תלמדי אותו כמה שיותר. כמו אנגלית, תלמד כמה שיותר. לא, אבל יש ספרים שאני פותחת, ואני פתאום, יש ספרים כאלה ש... זה כתוב פה, כתוב פה, תכף כתוב לזה תשורה. יש כמה צורות. אבל אנחנו עושים הכל מובנה, לא קופצים. חכה, אנחנו מובנה. עכשיו...
עכשיו, כל רעיון, אז אמרתם, זה גם נובע מכולו, וגם תלוי בכולו. מי, הספר נובע? השכל, השכל. השכל נובע. זה כמו... הרעיון הוא שגם כל דבר בעולם, הוא תלוי בהכל, והכל תלוי בו. זאת אומרת, אם נגיד, לא היה בעולם משהו, אז לא היה כל שאר הדברים. אם לא היה, אבל כל שאר הדברים מאפשרים שהוא יהיה. הכוונה היא שזה מרקם אחד שלם. זה כמו שרבי נחמן אמר, יש שכל אחד, שאי אפשר לחלק אותו, שנייה, שאי אפשר לחלק אותו לחלקים. או שאתה מבין את כולו, או שלא הבנת אותו. אין אפשרות להגיד, טוב, הבנתי את הפרק הזה, לא הבנתי את הפרק הזה, או שהבנת את הכל, או שלא הבנת אותו בכלל. זה... נדבר. זה כמו עץ פרי או ספרי, כאילו... לא מכיר. לא, בראשית. לא יודע מה התכוונו שם. שגם הוא פרי וגם הוא ספרי. כן. דומה לזה. אפשר לאכול אותו, והוא גם מצמיח פירות. אז כאילו אין הבדל בינו לבין הפירות שלו. זה מה שזה אומר. בקטע ש... הוא גם הכל, הוא גם עצמו. לא עכשיו, אחר כך. שיהיה לנו שקט, אבל... מה זה, מה? לא, זה סרש, לא משנה. כן. הלאה. וכל רעיון שיש בספר, הוא גם הסבר של כל שאר הרעיונות שיש בספר, אבל גם כל שאר הרעיונות שיש בספר מסבירים אותו. אתה הבנת? מה הבנת? מסביר. שהכל תמיד אחד, אחד בכולם, זה המשפט בפשיטות. לא, מה זה לא, כן, יפה. כי כל השכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. ומה שזה גם אומר, מה שמלובש פה, שאצל אלוהים כל דבר הוא גם הסיבה וגם התוצאה. כשאלוהים עושה משהו, זה גם התוצאה, אבל למה הוא עשה את זה, זה גם הסיבה. כאילו הסיבה והתוצאה הם אחד. זה אחד, אין לך הבדל. כל מה שאמרתי, שמה שכתוב פה, שכל שכל הוא גם הקדמה וגם תכלית, זה בעצם חיבור של סיבה ותוצאה. אני לא רואה בכלל הקדמה ותכלית בתוך המשפט הזה. כתוב, כי כל שכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. במשפט אחד נכנסו. כי כל השכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. כל מה שבאתי לומר, שפה מלובש הרעיון של התאחדות הסיבה ותוצאה, שהסיבה ותוצאה הם אחד. עכשיו, מה זה נקרא סיבה ותוצאה אחד? סיבה ותוצאה אחד, מה? גם בלי סיבה ותוצאה אחת. קודם כל פה ראית, הקדמה זה סיבה, ותכלית זה תוצאה, נכון? כל פרק, כל שכל שבספר הוא גם, אה? כל שכל שיש בספר הוא גם התוצאה, הוא גם המסקנה הסופית מכל שאר הפרקים, אבל הוא גם ההקדמה של כל שאר הפרקים. זה הבנת עד כאן? באיזה קדום, גם במה זה הקדמה של כל הפרקים? הוא... כל פרק, אתה שואל מה המסקנה של הספר? זה. אתה שואל, מי אמר שזה המסקנה? הנה, תקרא את כל שאר הפרקים. זאת אומרת, כל פרק הוא גם מקדים לך, הוא גם מבאר לך, נותן לך שכל שבאמצעותו תבין בסוף את איזה, כל דף, וגם כל הדפים מבארים כל דבר אחר. עכשיו, מה שאני אבל אומר, שכל שכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. מה הכוונה גם הקדמה וגם התכלית? כאן מלובש הרעיון שאצל אלוהים הסיבה והתוצאה הם אחד. הקדמה, תכלית, סיבה, תוצאה. עכשיו, אצל אלוהים הסיבה ותוצאה הם אחד, שהכוונה היא שהוא כל דבר עושה למען עצמו, אבל בשורשו, הסיבה ותוצאה הם אחד, פירושו שאין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. כי הסיבה פירושו לפני הבריאה, התוצאה פירושו אחרי הבריאה, ולהגיד שאין הבדל בין הסיבה לתוצאה, פירושו להגיד אין הבדל בין האין ליש. זה שורש של אין הבדל מסיבה לתוצאה, שזה אחד מהחמישה דברים, שאין הבדל שזה בכוח ובפועל. אין הבדל בין הפוטנציאל לביטוי, בין הסיבה לתוצאה. יש פה קו חשיבה שם מביא אותך להבנה שאין הבדל. וכולם הקדמות אל שכל אחד שהוא מחוץ לכל. מה זה אומר? שכל הספר הזה, כל הדברים מבארים אחד את השני, אבל כל הספר כולו כמקשה אחת, הוא מביא אותך לשכל שכתוב מחוץ לכל. מה זה אומר מחוץ לכל? אז למה הוא לא כתוב פה? לא, אתה כותב פה. לא כי אפשר לכתוב אותו. כל דבר שאפשר לחשוב עליו, אפשר להסביר אותו. שבן אדם אומר, אני לא יכול, אני חוויתי ואני לא יכול להסביר לך מה חוויתי. אין דבר כזה. למה? אם אני מסביר, זה בדיוק מה שאני מסביר אותך. כי אם חווית, ואתה חווה הבדל בין החוויה הזאת לחוויה אחרת, זה אומר שחוויה מוגדרת. ואם היא מוגדרת, אז אפשר להסביר אותה. אם הוא קצת חווה, שנייה,
כי אתה טיפש, אתה אין לך מילים, אבל זה לא שאין מילים, אתה טיפש, אתה מגמגם, לא יודע להסביר, אבל זה לא שאין הסבר, אתה מגמגם, לא יודע, אבל יש הסבר. אם בן אדם עוקץ אותו יתוש, הוא חווה חוויה? כן. אם הוא שותה מים, הוא חווה חוויה אחרת? כן. אם התגלה לו אלוהים, הוא חווה חוויה אחרת? כן. עכשיו, אם הוא אומר, לא יכול להסביר, לא יכול להסביר. זה אומר שהוא טיפש, מה זה אתה לא יכול להסביר? האם אתה חווה את זה כמו שעקץ אותך יתוש? אם לא, סימן שאצלך זה מוגדר. אם אצלך זה מוגדר, זה אומר שיש מילים להסביר את זה. אוקיי, ואז? לכן, קודם כל, כעיקרון, כל דבר אפשר להסביר. אין דבר כזה שאי אפשר להסביר. עכשיו, אז למה פה כתוב, הקדמות על שכל הרשום מחוץ להכל, אז למה לא להסביר? למה זה מחוץ להכל? אז תסביר. כי אני אמרתי, אין דבר כזה אי אפשר להסביר. אפשר להסביר. הוא מחוץ להכל, כי אי אפשר לחשוב עליו. השכל שפה, שהמטרה הסופית זה שתגיע להבנה שאי אפשר להבין אותה. בגלל שאי אפשר להבין אותה, אז אני לא יכול להסביר לך אותה. זה שתגיע למחשבה שאי אפשר לחשוב עליה, שתגיע לחוויה שאי אפשר לחוות אותה. למה אין מילים לה? משהו... כי אי אפשר, אין דבר כזה. אין דבר כזה. כי מקיפה את הכל. לא, אתה אל תגדיר, לא, אתה אל תסדר. אני, תבין. אתה נותן נימוקים, לא נימוקים, במהות של הדבר. אי אפשר להסביר אותה כי היא לא קיימת. איפה היא קיימת? היא לא קיימת. כי אם היא קיימת, אי אפשר להסביר אותה, אבל היא לא קיימת. אי אפשר לחשוב עליה. דן חווים אותה. היא לא קיימת וחווים אותה. בדיוק. אי אפשר לחשוב עליה. זה פרדוקס. אי אפשר לחשוב עליה, אי אפשר להבין אותה, אי אפשר להגדיר אותה, אי אפשר להסביר אותה, אי אפשר לדבר עליה, אי אפשר לחוות אותה. ואף על פי כן, אם תלמד את זה, את הספר, ותבין, אתה תחווה את מה שאי אפשר לחוות, אתה תגדיר את מה שאי אפשר להגדיר, תבין את מה שאי אפשר להבין, תחשבי את מה שאי אפשר לחשוב. ולכן אי אפשר לכתוב את זה, כי אי אפשר להבין את זה, זה סתם קשקוש לכאורה, כי אי אפשר להבין כזה דבר. אבל אף על פי כן, אם תתעמקי, אתה צריך להבין. זה הרעיון. הלאה, ולכן תקרא את עכשיו, ולכן. ולכן בפועל על האדם ללמוד את הספר הזה בכמה צורות שונות במקביל. רגע, ראית? מה כתוב פה? כן, לעשות כמה סדרים. לעשות איך ללמוד את הספר בכמה צורות שונות במקביל. מה זה אומר? איך ללמוד? כמה צורות שונות במקביל. עכשיו אני אסביר מה הצורות. צורה כזאת, צורה כזאת, צורה כזאת. ואיזה צורות ומה ללמוד ואיך ללמוד. וצורת הלימוד? וצורת הלימוד הראשונה היא קריאה של כל הספר כולו, מתחילתו ועד סופו, פרק אחרי פרק, גם בלי להבין את כל הטקסט עצמו. כי בכל פעם שאדם קורא בספר, הוא מבין עוד קצת ועוד קצת, ובכל פעם שאדם קורא את הספר פעם נוספת, הוא בעצם מבין עוד קצת, עד שבסופו של דבר, האדם מבין את הכל בשלמות, וזוהי הדרך הלימוד הראשונה. יש כמה סיסטמות איך ללמוד דברים, ופה יש, ובעיקרון צריך ללמוד את הספר הזה בכל הווריאציות, במקביל. זאת אומרת, כל יום אתה לומד קצת ככה, קצת ככה, קצת ככה, כן? כי נגיד יש לך 24 שעות ביום, אז אתה נגיד 8 שעות לומד בצורה אחת, 8 שעות בצורה שנייה, 8 שעות בצורה שלישית, כי יש פה 3 צורות. אתה? ובשעה 25, אם יישאר את הזמן, לך תוכל תשתתף מה שאתה רוצה. אבל זה לא לחשבון של היום הבא. כאילו 24 שעות, ואחר כך אם אתה אוכל בזה, זה לא אתה, אבל גם ביום הבא אתה צריך 24 שעות. זה שכל שמלובש, יש שכל בסופרנוס, תתרכזו שנייה, חתה שם הסצנה בסופרנוס, שהוא נותן, שמישהו מבקש ממנו הלוואה, ארטי מבקש ממנו איזה הלוואה, באיזה עניין, ואז הוא נותן את הכסף, וארטי הזה נותן את הכסף למישהו וכו' וכו', ואז גונבים לו את הכסף, ואז קורה שם איזה סצנה שבקיצור לבן אדם שהוא חבר של הסופרנוס הזה, חסר לו את הכסף, אז הוא מנסה להתאבד, כי הוא אומר לפני שטוני יהרוג אותי, שהוא יהרוג את עצמו. ואז טוני בא להציל אותו, ואז הוא אומר לו, תקשיב, אבל אין לי את הכסף, איך אני אחזיר לך אותו? הוא אומר לו, אבל מה עם החוב של ה-10,000? הוא אומר לו, תקשיב, עכשיו, הוא כאילו בא בפוזיציה של לעזור לו, טוני. אז ואז הארתי הזה, אומר לו, טוני, אומר לו, אבל מה עם החוב שאני חייב לך 10,000 זה? הוא אומר לו, תקשיב, זה לא 10,000, זה כבר 11, כי יש את הריבית, אתה כבר איחרת בשבוע. אבל בלי שום קשר, אני אעביר את החוב אליי, אבל אל תחשוב, זה שאני מבטר, זה שאני אעביר את החוב אליי, זה לא מבטרים לך על הריבית, אתה כבר באיחור של שבוע. כאילו, בצד אחד אני ארחם עליך, אבל בצד שני אתה אדם, אתה כבר פיגור של שבוע, אבל יש ריבית. מה שאני בא לומר, אל תחשוב שזה שאתה צריך לאכול, זה פותר אותך, זה כאילו, אתה אומר, טוב, הייתי צריך ללמוד את הספר רק, אתה אומר, כן, הרי שעה ביום הרי צריך לאכול.
אז אתה אומר, טוב, אז אם שבת צריך לאכול, אז כמה זמן צריך ללמוד את הספר? 23 שעות. אז זה לא נכון. אתה צריך ללמוד את הספר 24 שעות. וזה שאתה צריך שעה לאכול, זה אומר שיש לך בעיה. תבין? אבל אל תחשוב שאם הלכת שעה לאכול, זה אומר שאתה במינוס כבר נמצא. תבין? זה המינוס, אתה כבר במינוס בבנק. ודרך אגב זה ככה בגשמיות. כי זה שאתה צריך לאכול, זה לא משנה שאתה במינוס בבנק. כאילו אם נגיד אין לך כסף, אתה צריך לאכול, אז הבנק לא אומר, טוב, אנחנו ניקח לו מינוס רק על משהו מעבר ללאכול. רק על המותרות. לא, לא, גם אתה תאכל, נכון, אתה במינוס על שאתה אוכל. הכוונה היא, אתה צריך להיות אחוז בזה 24 שעות, וזה שאתה אוכל זה באמת בעיה, אתה באמת במינוס, נכון? מה זאת אומרת? לא הבנתי. מי כן הבין? תסביר לי, רגע, קודם כל תגיד מה היא הבינה, אחר כך נשאר שאלות, כן. אני חושב שאני הבנתי שצריך להיות בזה 24 שעות, כי אם רוצים להבין את זה בשלמות, אז באמת צריך כאילו לתת את המקסימום. לא לתת את המקסימום. להיות במקסימום. להיות במקסימום. והעובדה שצריך לאכול ועוד כל מיני דברים, כאילו זה שזה לוקח איזשהו זמן, זה בעצם כל דבר שלוקח את הזמן הזה, אז הוא בעצם מוריד מהעליות הזה, מהאחוז. וזה שאתה צריך לאכול ביום שעה, זה לא אומר ממילא שאתה צריך להיות בשכל הזה 23 שעות. זה אומר שאתה בבעיה שעה. זה אומר ששעה שורפים אותך באש. זה מה שזה אומר. תבין? אתה צריך להיות בגן עדן 24 שעות. וזה ששעה ביום הוציאים אותך לגיהנום. 24 שעות זה משל הכוונה מסירות נפש? כן. מה זה 24 שעות? אין דבר כזה, הכוונה מסירות נפש. יש דבר כזה. יש דבר. גם בשעה שעות. אם אתה תרצה... אוכל למסור. אז מה תוך כדי שינה? מה עם השינה? מאוד פשוט. אם אתה תהיה רציני, אתה תתחיל לחלום על זה. בשנה אתה תחלום, על מה אתה תחלום? בפשיטות, אתה תחלום. כל מה שירוץ לך בחלומות בלילה, זה מתורה, זה ככה או ככה, זה ככה או ככה, כל הזמן. בחלומות. עד שתהיה מרוכז גם בחלומות. שאתה גם בחלומות שלך להיות מרוכז. כבר לא מטריד שום דבר חוץ מזה. אני לדוגמה, נגיד, יש דבר שנקרא אפטיים בשרתים, יש בשרתים. מה זה עובי? אתה, אני רוצה להגיד לך משפט שנייה. אתה כל הזמן מנסה להבין נמשלים. אתה מנסה להבין את המשלים. אתה מנסה להבין את הנמשל. תשאל מה נמשל. אל תנסה לדגום על מה הוא מתכוון במשל. אתה עדיין תקוע ב... אתה תשאל, למה אתה שואל אותי מה זה עורבים? תשאל אותי מה זה העיתון, מה זה שונה? אין הבדל בין מה שכתוב שם לשום ספר אחר. כל הספרים זה אותו דבר. שכל בורא, שכל... אתה מבין אותי, כל הספרים זה אותו דבר בסוף. כן. אז הבעיה נגיד שעובדים, כאילו, מן הסתם, שאם שעה לאכול זה... זה לא נכון, אני אסביר לך משהו. אם את קוראת הספר הזה, אז את גם עובדת בצורה אחרת. אני מבין שאני צריכה להתרכז במשהו אחר במעבר. לא, את לא צריכה. את תתרכזי בעבודה בצורה אחרת. בצורה אחרת? את תעבדי בצורה אחרת. כאילו, את עדיין תעשי את הפעולות, אבל בראש שלך, את תתבונני על הפעולות בצורה אחרת. זה לא קשור. נגיד, אם יש, נגיד, איזשהו תרגיל מתמטי, נגיד, סתם דוגמה. שאני צריכה לפתור אותו, לא, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים, תתרכזי, נגיד, אני לא מסכים איתך, תסתכלי, בואי נגיד שבן אדם עכשיו נתנו לו תרגיל במתמטיקה לפתור, לא משנה מה נתנו לו לעשות, הוא צריך ריכוז, אבל יכולים להיות 10 אנשים שונים שעושים את אותו דבר וכל אחד חווה את זה אחרת, נכון? אם לדוגמה אחד אשתו יצבנה אותו באותה בבוקר, אז הוא יפתור את התרגיל, אבל הוא יחווה את זה בצורה אחת. ואם אשתו שמחה אותו, הוא יחווה את זה אחרת. ואם הוא יודע שאם הוא יפתור את התרגיל הזה, הוא יקבל כסף, אז הוא יפתור, הוא יחווה אחרת את אותו פתירת תרגיל. זאת אומרת, אף אחד לא באמת ב-100% מרוכז רק בתרגיל. אף אחד לא מגיע לדבקות אילאית עם התרגיל. אתה תמיד יש לך בראש עוד מחשבות. תמיד יש לך עוד מחשבות. נכון או לא? אתה עובד, אבל בתוכך יש לך מוזיקה ומחשבות והתלבטויות, אם פתאום יעקוץ אותך לטוש, אתה עדיין יודע שאתה קיים, זאת אומרת שתוך כדי אתה גם מרגיש את הרעב, אתה מרגיש את האחות, אתה מרגיש את הטמפרטורה, יש לך, אתה לא רק עובד, אתה תוך כדי זה, המוח עדיין יש לו ספייס שעושה כל מיני פעולות, אוקיי?
אז באזור ההוא שמה, להיות מרוכז במה שכתוב פה. לדוגמה, מה זאת אומרת פרקטית? לדוגמה, יש פה את הנושא של להבין למה. לדוגמה, את מרוכזת בתרגיל, תרגזי, אבל שבתוכך יבער בך רצון להבין למה את עושה את זה, או למה ככה ולא אחרת. עכשיו, החוויה, אם את, את יכולה לעשות את אותו דבר, אבל לחוות את זה אחרת, את מה שאת עושה. תאכלי, תשתי מה שאת רוצה, אבל בתוכך תתבונני על זה בצורה מסוימת. וההתבוננות צריכה להיות 24 שעות. אני מרגיש שיש בדברים ששומע לך, יש סוג של לחץ של, שמשתמש במילה צריך, צריך, צריך. לא צריך שום דבר. הכל טוב עכשיו, אתה יכול להיות משוחרר. אתה רוצה? הנה. אתה באת לפה, כי אתה רוצה שאני אסביר לך מה לעשות, נכון? והרבה אנשים לפניי הסבירו לך מה לעשות וזה לא עזר. אז אני אומר לך, אתה רוצה? רוץ. למה לא רוצה? זה עזר, אתה רוץ. בואו נחליט למה באתי או לא באתי. זה לא רלוונטי. זה כן רלוונטי. אני לא חושב. אבל לא. אתה יש לך צורך להבין, נכון? משהו. לא באת כדי להבין אותי. באת כדי להבין את עצמך, נכון? בסוף. באת בשביל סיבה כלשהי, נכון? יש סיבה. כלשהי. אתה רוצה להשיג אותה? אתה רוצה להשיג אותה יותר מהר? רוץ. תתעמק, תעמול, וזה, ותבין. למזלך זה עמל אינטלקטואלי. זה לא עמל פיזי. אני רוצה לנקודה בשביל להבין איזושהי משהו. אני אחדד לך, לא צריך, לא צריך. הכל אחד, הכל טוב, לא צריך שום דבר. לסבול זה טוב, תתרכז, לסבול זה טוב, אתה לא צריך שום דבר, לסבול זה טוב. ברצינות. לא, אתה נכנסת למילה צריך, זה לא משנה מה השאלה. לא צריך. אתה נאחז בצריך, אתה אומר, למה צריך? לא, לא צריך. לא רק שלא צריך, אסור לך להקשיב לי. אל תרוץ, שאר פה, פה זה טוב. אתה מבין אותי? נדבר לך ברצינות. מקשיב. אנחנו פה בתוך הגדרה של נפרדות, של טוב ורע. בתוך טוב ורע, צריך לפתור את הטוב ואת הרע. את צריך לרוץ, לפתור את... אם היה שריפה, אני אומר, רוץ, רוץ, תברח. מה אתה לא צריך לרוץ? אני רוצה להסביר למה אני אומר שלא מתוכן. אוקיי, תסביר, תסביר. כי כל הרעיון הוא, כל הרעיון שאני לא אוהב את החוויה של צריך. אני יודע שאתה אוהב את החוויה של צריך, אבל אתה נמצא ברגע, תעצור. אתה מחליף לי צריך וצריך. נכון. אני מסכים איתך. נכון. אתה 24 שעות, אני מסכים איתך, לא חלק עליך. אז מה אתם חכמים? לא אילו, עד כה לא אילו, אבל לפחות זה כמו, בן אדם צריך לעשות עבודות שירות בכלא, אומרים לו עכשיו אתה צריך לנסות לברוח. מה זה עוזר? קודם אני צריך לעבוד, עכשיו אני צריך לברוח. בסדר, אבל לברוח, אולי תברח, יותר לא תהיה צריך לעבוד בכלא, וגם אתה צריך לברוח. הבנת? הבנת מה אילו? את המשל שלו. ואת הנמשל לא הבנת? אתה צריך, יש פה שריפה, יש פה שריפה, יש פה שריפה. תקשיב, תקשיב. לא, לא אמרתי שזה מתאים, יכול להיות שזה לא מתאים, יכול להיות שזה מסבך אותך עוד יותר במדבר, יכול להיות. כי כמובן, יש עכשיו שריפה. בדלת נעולה, רגע, שנייה, בדלת נעולה, אני אומר לך, אתה צריך לפרוץ את הדלת. לא, אני מסביר אותו שיהיה יותר המחשה. אני אומר לך, אתה צריך לפרוץ את הדלת, כי הדלת נעולה. מה, עכשיו אני גם צריך לברוח מהאש, גם צריך לפרוץ את הדלת? אני אם תפרוץ את הדלת, לא צריך לברוח מהאש, תוכל לנוח. אז מה כתוב פה? פה כתוב איך לקרוא את הספר, מה כתוב, מה צורת הלימוד הראשונה? לקרוא אותו מתחילה עד סופו. כן, מה כתוב? גם? אם לא מבין. גם בלי להבין, למה? זה גורם להבנה. כי כל פעם שקוראים, מבינה עוד קצת, נכון. צר הבקיאות, צר הריון, צר הפוסדות. נכון, נכון, נכון. ובמקביל, עכשיו אתה תקרא, עכשיו אתה תקרא. בגלל שדיברת. תקרא, תקרא, הנה, ובמקביל. על האדם ללמוד את הספר בעוד צורה, שהיא לימוד בספר בעיון חלקי. דהיינו שאדם קורא את הטקסט של הספר ומנסה להבין אותו, אבל לא מתעמק בו יותר מדי, אלא מנסה להבין אותו בצורה טובה, גם אם היא לא עמוקה כל כך. בדרך הלימוד הזאת היא יותר עמוקה ופחות מהירה, היא יותר לעומק מאשר לרוח. מה זאת אומרת? תסביר אותה, הבנת? עוד הפעם, אפשר? אפשר, אם אתה תסתכל בעין, מה כתוב? אני לא יודע. אני יודע שאתה, תקרא, זה לא קוראים, תסתכל אתה. כן, תסביר. פשוט... אז אמרנו, דרך אחת, פשוט לקחת את הספר ולהתחיל לקרוא. אבל אני נותן לכם טיפ שלא כתוב בספר, הנה 1-0. סתם. לקרוא אותו, אבל שקוראים אותו...